אז קונצ'יבה מיפן, כאן עירצ'ן, ואני ישראלית שחיה ביפן. אז יש כמה הודעות, קודם כל, יש הגרלה לחודש, זה אומר שחודש שלם אתם יכולים לרשם להגרלה, תיכנסו לקישור למטה, תעשו בדיוק מה שמבקשים ממכם, ואחרי חודש נודיע בסרטון מי זכה, וניצור אותו קשר. אז ההגרלה תהיה אולי קופסת חטיפים מסתורים, והם, והגרלה הזאת, רגע, והגרלה היא לחברי מועדון בלבד. תצטרפו לחבר מועדון ותקבלו קופסה מסתורית מיפן. אז, קונניצ'ווה מיפן, כאן עירצ'ן, תודה שבאתם. ובבקשה, תגיבו, תשתפו, תהיו פעילים בערוץ, תנו לייקים, כי זה ממש עוזר לאלגוריתם בערוץ הזה ולכולם. והיום אני נמצאת בעיר נגויה, ביפן כמובן, בתחנת סאקאי, אני בדיוק בסאבווי, הלכתי לבניינים, זה נמצא איפשהו דייסו ויוניקלו וג'י-יו, ואם אתם הולכים לקומה למטה, ללכת לסאבווי, יש כל מיני מסעדות, כל מיני מקומות, אז ראיתי שיש משהו חדש שנרמז הטעים, ועכשיו חם לי, עשיתי קצת קניות, ואמרתי, בא לי משהו קר וטעים, תראו את זה, תראו את זה. זה נראה טוב, קישימן כזה, עם טמפורה. יש פה עוד מרקים, יש קארי, כן, יש קישימן קארי ויש אודון ויש פה סובה, אם אני לא טועה, כל מיני סוגים. אבל לי בא לי קישימן קאר. אפשר כזה, יש בטמפורה, וזה בא לי בטמפורה. חבל הזמן, יש פה עוד תפריט, בוא ניכנס. ונסתכל עליו. תמונות יפות כאלה, מושקעות. אני לא יודעת מה אני רואה פה, אבל זה נראה מדהים. היום אני משתמשת בטלפון עם Google Translate, אפשר פשוט לשים ככה מצלמה וזה הכל מתרגם. ראיתם באחד הסרטונים, לא צריך יפנית יותר. אז בוא ניכנס, מקום שזה פתוח, אולי זה סגור, אין אף אחד. בוא, קבלה. יש פסנתר. וואו. בוא נראה איפה אפשר לשבת. תראה איזו תמונה יפה. בוא נשב פה ליד התמונה. קול. משהו, אותו דבר כמו בחוץ. נראה שאני אקח את הקישימן טמפורה הזה. נראה מעולה. כמה זה עולה? 1380 ין. נראה מה. הנה התפריט, ואתם יכולים לראות את המחירים. יכול להתחיל מהכי זול 680 ין. או 780 דווקא נראה טוב, מאוד פשוט כזה. ואני הזמנתי בין היקרים שיש פה, 1380 ין. יש פה 1680, זה סט כזה, אוקיי, הבנתי. כן, יש כל מיני מחירים, אפשר בזול וטיפה יותר יקר, ועדיין זה מחירים סבירים. ובצד ראיתי שיש גם טבסקי, יואו, זה נראה מעולה. זה עולה איזה 3 חתיכות, עולה 580, 5,880 ו-10,680. כתוב לי פה מאחורה. דווקא נראה טעים, אבל לא בא לי כרגע, בא לי קישימן, משהו קר כזה, חם היום. אבל יש גשם וחם, אז לחות כזה מוזרה. לחיים. אריאדה, או וואו. איזה צלחת הביאו, תראו מה זה. יו, תרוחה, קישימן מנצנץ. הטמפורה נראית טוב. נגיד שיסו אני בדרך כלל לא אוהבת, אבל בתור טמפורה זה מושלם. וכמובן, כל פעם שאני מתחילה לצלם, המקום ריק. בא שם העובד, מתחיל לעשות רעשים. פה יש לנו את הרוטב טבילה. רואים איזה רעש הוא עושה עם הקנקנים. הנה מרביבים פה, לוקחים את זה וטובלים. יואו, זה נראה מדהים. כמובן אינסטגרם עירצ'ן 18, ייי. בוא ניקח קישימן ונטבול. וואי, זה קשה לתפוס אותו. נטבול את זה פה. בדיוק מה שרציתי בחום הזה. פוף. אני אקח עוד אחד, תראו את זה. יואו.
אני אקח טמפורה שיסה. יש יוסף. באים אנשים. או וואו. איזה קרנץ' לים. שיסה זו? וואו. וואי, טעים. ירוש כרגע הכי שמחה בעולם. יש לנו פה, נראה לזה תפוח אדמה מתוק. וגם יש פה פלפל ירוק. הנה, זה חציל. כן. זה הוא היה כנראה תפוח אדמה מתוק. בואו ניקח חצילים. אין לך חצילים. אם מישהו עוקב אחריי באינסטגרם, עשיתי סטורי קצר, שהייתי בסופר, ומצאתי חציל לבן, כן. יצרו חצילים לבנים. אחלה למישהו עושה סלטים. איזה מעולה זה. בוא נעשה... לטבול! שלוק. פה למטה נראה לי שזה איקה. אם אני לא טועה. בוא נטבול. מקום מקסים, לא סופר יקר. קישימן טעים. מאוד נגויה, בקערה מפוארת כזאת עם זהב וזה. מאוד אוהבת הודונים, סומנים, קישימן קר עם טפולה ולטבול. כל כך טעים. יואו. גאבה, פלפל ירוק. הוא לא חריף, פשוט פלפל קטן כזה. פימן. ילדים לא אוהבים אותו. לא אוהבים. זה כאילו הירק הכי כאילו שנוא אליהם. מתים על ברוקולי. ילדים מתים על ברוקולי. הם כאילו... ברוקולי. אבל פימן, פלפל הזה, לא אוהבים. אבל פימן בטמבורה, כל דבר שאני לא אוהבת, אם זה שיזו, אם זה לא יודעת מה, שמים את זה בטמבורה, זה טעים פתאום. כל הטעם הולך לקרנץ' של הבלילה, של הטמבורה. הנה, דרך לגרום לילדים לאכול ירקות. כל כך טעים. אם הגעתם עד לכאן, תשאירו לייק, תגיבו, תשתפו. תצטרפו לחבר מועדון יש הגרלה, חודש שלם, אחרי חודש נכתוב מי הזוכה, יהיה בסוף הסרטון, אז תצפו בכל הסרטונים מהסרטון הזה, עד לסוף החודש, ונודיע בסוף, יהיה הודעה כזאתי.